בוקר טוב לכולם. הלו, מה נשמע? בסדר, מה קורה, סער? בסדר. איך עובר ההסגר? איך ש... שימו נוראים, מה איתכם? אנחנו בסדר גמור. בסדר. אחלה של זה. התחלתי כבר לקבל משימות היום? כל כך הרבה משימות אנחנו מקבלים. מה קיבלתם? קיבלנו בהיסטוריה, אזרחות, לשון, מה עוד? מתמטיקה. יש מלא, יש מלא. לא, אמרו לי 3 משימות ביום, לא? אז יש 4 כבר. 4, ואיתך זה יהיה 5. ככה זה עמד, מה לעשות? תתחיל לעבוד יותר קשה. טוב, חבר'ה, תקשיבו, מה שאני רוצה שאנחנו נעשה היום, קודם כל, אני רוצה קצת להסביר על הקורס שביקשתי לכם להירשם אליו. אתם רואים במסך שלכם עכשיו את הקורס מה ששלחתי? זה אמור לו שיהיה, נכון? כן, רואים, רואים. בגנים. בגנים. סליחה, בגנים. כן. אז אני קצת אסביר על הקורס הזה, ואחר כך אני אעשה מעבר על התרגול שהייתם צריכים לפתור אתמול. אני יודע שהוא היה תרגול קשה, אני יודע שהוא היה תרגול עמוס, אבל אני רציתי שתעשו אותו אתמול, כדי שהיום יהיה לנו זמן לעבור עליו. יכול להיות שלא יהיה לנו מספיק זמן לעבור על הכל, הבעיה של התוכנה הזאת היא שהיא כל פעם מגבילה אותי ל-40 דקות. כלומר, אחרי 40 דקות היא פשוט מעיפה אותי החוצה, אז אם אני רואה שאני לוקח יותר מ-40 דקות, מה שאני אעשה, אני אנסה ליצור פגישה נוספת ישר אחרי, ואז נצטרף אליה ונמשיך לעבוד. אבל זה נראה איך יהיה תמות. בסדר? רואי. כן. אתה רשמת לי 0 על העבודה, למרות שהגשתי לך את זה. מתי הגשת? הגשתי אתמול בערב. לפני 8, בטוח. אז תקשיבו, חבר'ה, קודם כל, לגבי העבודות, אני לא עברתי עבודה-עבודה כמובן, ומי שהגיש, שעשה, ניסה לפחות, רשמתי לו 100. אם יש לכם בעיות ספציפיות כאלה ואחרות, בבקשה לעשות את זה באופן פרטי, או בעיות כאלה ואחרות, אתם יודעים, לפעמים עושים טעויות, ואם יש טעויות אז אני יודע לתקן אותם. לפנות עליך, אבל בוואטסאפ או ב... אני אומר, בוואטסאפ. גם בקבוצה אני זמין, גם בהודעות פרטיות, אפשר הכל לעשות. אבל אני אומר, בואו נצל את הזמן של השיעור כדי לעבוד על ה... לדבר ברמה הכיתתית. בכל מקרה, אז הנושא הזה, הקורס הזה של מה מסתתר בגנים, הוא קורס שאני הסתכלתי עליו, הוא קורס של מכון דוידסון. הוא קורס שהוא, נראה לי שהוא גם נורא נורא מעניין, כי הוא עוסק בתורשה, והוא גם יחסית קליל. כלומר, זה לא קורס שיותר מדי קשה, וזה גם קורס שאתם פשוט יכולים להתקדם בו לבד. אז מה שאני חשבתי, במקום שאנחנו כל יום ניפגש לשיעור וניפגש לשיעור, לתת לכם את הקורס הזה, כי בעצם אנחנו היום, אנחנו נסיים את פיזיקה. אנחנו לא נמשיך עם הנושא של הוקטורים, כי אני לא מצליח לחשוב על דרך ללמד אתכם וקטורים בלי לוח ובלי שאני יכול לסרטט. זה נורא נורא קשה. לעומת זאת הורשה, אפשר לעשות את זה אולי בצורה קצת יותר פשוטה. אז אני מבקש, קודם כל, מי שעדיין לא נרשם לקורס, להירשם לקורס, ולהתחיל לעבוד. מבחינתי, אתם יכולים לרוץ עם הקורס הזה, לסיים אותו, אפשר לסיים אותו ביום אחד, אבל שוב, אני מבין שיש לכם עומס, אז מה שאני אעשה, אני פשוט יגדיר לכם איזה חלק, רואים שזה מחולק בעצם ליחידות, יש כאילו, יש הקדמה, שזה הסדר קצר, ואז יש DNA וכרומוזומים, חוקי מנדל, עצי משפחה, בדיקות סקר גנטי, כל הדברים האלה, זאת אומרת, אתם תקבלו, נניח, כל יומיים משימה, ואתם תצטרכו לעשות את המשימה הזאת, הביצוע של המשימה הוא לגמרי דרך הקורס הזה. עכשיו שוב, אתם יכולים להתקדם מעבר, אני פשוט אגדיר לכם איזשהו דדליין לסיים כל משימה, כדי לראות שאתם לא הולכים לאיבוד. אז זה מבחינת הקורס עצמו, יכול להיות ששבוע הבא אנחנו נעשה כמה שיעורים שאנחנו כן נעבור על זה ברמה הכיתתית,
אבל לפי דעתי הקורס הזה לגמרי יכול להקליל לכם את כל הנושא הזה, אפשר ללמוד ממש את כל הנושא של שורשה דרך הקורס הזה, אם נעשה את זה, זה באמת יהיה מצוין, וזה יחסוך לנו חלק מהשיעורים שאני צריך להעביר. בסדר, שאלות שיש לכם לגבי הקורס עצמו? שחק, יש לך שאלה? כן, רציתי לשאול, אם עכשיו נגיד, אני באמת, תוך נגיד, סתם דוגמה, כמה ימים, מסיים את כל הקורס, כאילו, אז כל פעם שאתה תתן משימה עם דדליין, אני פשוט כאילו, לא צריך לעשות אותה, כי כאילו סיימתי בדיוק. את כל הקורס? בדיוק. כל המשימות הם כאילו בתוך הקורס, נכון? כן, כן, כן. סבבה. המשימות עצמם, אתם עושים אותם דרך הקורס, ואז בעצם אתם מגישים אותם, כאילו, בסוף המשימה, אני אראה לכם צורך העניין, אני רק רוצה לראות אם זה יעבוד לי. נניח, נכנסתי פה למשימה של חוקי מנדל, עכשיו זו משימה שאני כבר עשיתי, אז אם אני מסתכל, אני יכול לבוא ובעצם לראות כאילו את ההתקדמות. נניח, השאלה הזאת, עניתי על השאלה הזאת, ממש בודק לי את כל הדברים. אז השאלות האלה, יש פה בעצם שאלות תוך כדי, שאתם עונים עליהן, ובסופו של דבר אתם מקבלים איזשהו פירוט על כל התשובות שלכם. עכשיו, אני עקרונית, אני ביקשתי גם שיהיה לי את האפשרות לנהל מעקב אחרי ההתקדמות שלכם, אז יכול להיות שאני אפילו ממש יכול לבוא ולראות כל אחד, איזה משימה הוא עשה, ואת הציון שהוא קיבל עליו וכו', ואז אתם לא תצטרכו להגיש. קצת כמו אופק. כשאתם עושים משימה באופק ואתם מגישים אותה, אתם לא צריכים להגיד לי שעשיתם אותה, אני רואה את זה דרך המערכת. אז אני מקווה שגם פה זה יעבוד, אני ביקשתי מהחבר'ה של מכון דוידסון שקראו לי את האפשרות הזאת, אז ברגע שתתחילו, אז תתחילו. אז זה בעצם תהיה, אז אני כבר אומר, המשימה הראשונה שלכם זה להיכנס לקורס, להירשם, ולעשות את היחידה הראשונה של DNA וכרומוזומים, וזה בעצם יהיה במקום השיעור מחר. מחר לא יהיה לנו שיעור, ואז מחר אתם צריכים לעשות את המשימה הזאת ולסיים אותה עד יום חמישי. כלומר, יום חמישי אנחנו נעשה שיעור, ונראה אולי אנחנו נעבור על המשימה הזאת ביחד, לראות אם יהיו דברים שלא יהיו ברורים. אוקיי, שאלות לגבי הקורס הזה ומה אנחנו צריכים לעשות? אין לכם אמרתי, אני מזכיר לכם, יכולים לשאול גם שאלות, גם דרך הצ'אט וגם פשוט לדבר במיקרופון. ההגשה היא בעצם דרך הקורס עצמו, אמרתי. אתם עושים את המשימה, אתם מסיימים את המשימה, ואז אני אמור לראות את זה. אם אני אראה שהכל עובד ותקין ואני יכול לנהל מעקב, אז אתם לא תצטרכו להגיש. אם לא, אז אני מבקש לכם לשלוח צילום מסך שמראה לכם שעשיתם את זה. מבחינת ההרשמה עצמה, אז אני שוב שלחתי את הקישור, אני שולח אותו שוב גם בקבוצת וואטסאפ. אתם פשוט נכנסים לקישור הזה, ממלאים את הפרטים שלכם, וזה רושם לכם אתכם לקורס. עוד שאלות? עומר, יש לך שאלה? כן. כן. אתה יכול בקצרה להזכיר שוב איך נכנסים לזה? מילאתי את הפרטים ושלחתי, עכשיו איך אני נכנס ומתחיל לעבוד על זה? איך נכנסים לקורס עצמו? כן. אתה היית אמור לקבל אישור לזה, אבל זה קישור ישיר לקורס. שלחתי עכשיו גם בקבוצת וואטסאפ. אוקיי, תודה. אני גם אשלח משימה קצת יותר מפרדת בקלאסרום, כולל תאריך הגשה וכל הדברים האלה, אבל אמרתי, זה כרגע המשימה שלכם למחר. אם אתם לא צריכים לעשות את זה היום, אבל אמרתי, מי שרוצה, גם אנחנו כבר 3 שנים מדברים על הנושא הזה, אז זה נראה לי נורא מעניין ללמוד. עוד שאלות על הקורס בגנטיקה? אוקיי. עכשיו אני באמת רוצה שנעשה מעבר על התרגול המסכם. שוב, אני לא יודע אם אנחנו נספיק את כל השאלות, אבל אמרתי, אם לא נספיק, אז אנחנו מקסימום נפתח עוד איזשהו סשן אחרי, או נראה איך לפי מה שנתקדם. טוב, אז אני עובר על השאלות עצמם, אני אעבור על הפתרונות, כמובן אם יש דברים שלא ברורים או שלא הבנתם, אז יהיה לכם מקום לשאול את השאלות. אז השאלה הראשונה, יש לנו איזושהי רכבת,
ואומרים לנו שהרכבת זזה במהירות של 400 קמ"ש, ואנחנו צריכים, היא בעצם זזה גם על, על כדור הארץ, שאנחנו צריכים לחשב את המהירות, אז אם ההיקף של כדור הארץ הוא 40 אלף קילומטר, והוא משלים סיבוב ב-24 שעות, זה אומר שהמהירות שלו היא בעצם 1,666 קמ"ש. ואנחנו צריכים לחשב את המהירות, שבעצם אם מישהו מסתכל מבחוץ, לבוא ולראות מה היה המהירות שלה בשלושה כיוונים. אז אם הרכבת נוסעת מזרחה, כלומר יחד עם המסלול מהירות של כדור הארץ, אז יש לנו בעצם שני תנועות שהן לאותו כיוון. ולכן אנחנו מחברים בין המהירויות, כן? שני חצים באותו כיוון, מחברים בין שתי המהירויות. אם הרכבת נעה בכיוון מזרח, אז המהירות היא בעצם בכיוון השני, היא הופכת לשלילית, או החץ או חץ הפוך, ולכן המהירות שאנחנו נקבל היא תהיה 1266. זה חיבור וחיסור במימד אחד, עשינו את זה כבר. אם אומרים לנו שהרכבת נוסעת צפונה, אז אנחנו עוברים פה למשהו שהוא דו-ממדי, ואז אנחנו עושים פה וקטורים. כלומר, וקטור אחד של 1666 לכיוון מזרח, וקטור אחד של 400, כמובן אנחנו עושים את זה בקנה מידה, ואם אנחנו נעשה את זה, אז אנחנו נקבל משולש, שהאורך של היתר הוא 1713, והזווית שלו היא תהיה 13.5. אמרתי, פה מאוד מאוד חשוב לעבוד בקנה מידה, נניח במקום 1600 לעשות 16.6 סנטימטר, ואז אתם עושים 4 סנטימטר, תיאורי לקבל משהו כמו 17 סנטימטר. עכשיו, זה לא חייב להיות מדויק, אבל כן חשוב שאתם תבינו איך עובדים עם השיטה עצמה. שאלות לגבי שאלה 1? כן, עומר. עד איזו רמה של דיוק צריך לדעת עם הזוויות? נגיד לי יצא 15 מעלות במקום 13.5. אז אני אמרתי, פלוס מינוס 5 מעלות. אוקיי. כלומר, כל תשובה שהייתה פה בין 8 ל-18, מבחינתי הייתה מתקבלת. מספיק קרובה. אוקיי? כן. עוד שאלות לגבי שאלה 1? אוקיי. אז אני ממשיך לשאלה מספר 2. יתנו לנו פה מהירות של מים שהיא 2 מטר לשנייה, ומהירות הסירה היא גם 2 מטר לשנייה. אומרים לנו שיש בעצם כיוון 1, אבל הסירה עצמה, אם אנחנו נחבר את שתי המהירויות, אז אנחנו יכולים שיהיה לבית אותו גודל מהירות. כלומר, בפעל, מה ששאלה שואלת, האם מצב כזה הגיוני שסכום של שני וקטורים יהיה שווה בגודל שלו לווקטור השלישי. אז מי שרוצה לבוא ולהגיד לי איך הדבר הזה יכול להיות אפשרי, אפשר גם לכתוב תשובות בצ'אט. ליאן, השאלה שלך זה לגבי המהירות בשאלה, בסעיף הקודם, בשאלה הקודמת? אז גם, אני אומר, תשובה שהיא בין 16-18, זה אומר שהסרטוט שלכם היה מספיק מדויק. כן, יואב, האם אפשר לעשות את הדבר הזה? יואב, לא שומעים אותך. אוקיי, עומר, אתה רוצה לענות? כן. כן. אז במקרה הזה זה יהיה משולש וצלעות. עשיתי פשוט שהזווית בין A ל-B היא 60 מעלות, ואז שאר הזוויות גם יהיו 60, ו-C, שהוא A פלוס B, יהיה שווה לכל אחד מהם. כדי. עוד פעם? סליחה, עומר. עשיתי פשוט משולש שהוא שווה צלעות, זאת אומרת שהזווית בין וקטור A לוקטור B היא 60, ולכן זה משולש שווה צלעות, ו-C יהיה שווה ל-A ול-B, וגם לסכום שלהם. נכון מאוד. אז אם באמת אנחנו יוצרים משולש, אנחנו צריכים שהצלע השלישית יהיה שווה לשתי הצלעות, כלומר לא לסכום שלהם, כי שוב, כשאנחנו מדברים לסכום וקטורים, זה לא האורך של אחד ועוד האורך של השני, כן, זה נכון. וקטורים שהם דו-ממדיים, אז אנחנו מקבלים, באמת, התשובה הנכונה זה אם נסרטט משולש ששווה צלעות. אתם רואים שאם אני לוקח את V1 ו-V2, ואני יוצר ביניהם זווית של 60 מעלות, אז הוקטור השלישי יהיה גם הוא באורך של 2 מטר לשנייה, ולכן זה בעצם הפתרון.
אז זה ככה גם קצת לחבר נושא של גיאומטריה. כן, חבר'ה, יש פה... טוב. שאלות לגבי שאלה מספר 2? כן, שחק. לא הבנתי, אבל כאילו, אם זה סכום של שתי צלעות, זה לא אומר שזה כאילו V1 ועוד V2 שווה ל-V3 צריך להיות? לא. כי כשאתה עושה חיבור וקטורים, אתה לא מחבר את האורך של שניהם. אתה בעצם, מה זה חיבור וקטורים? זה אתה מסרטט אותם אחד אחרי השני, ואז אתה מודד את האורך של הוקטור השלישי. לצורך העניין, בשאלה הקודמת, אתה רואה שבשאלה הקודמת היה לנו וקטור של 1666 ווקטור של 400, נכון? כן. שחק. כן. שחק, אתה איתי? כן, כן. אז אומר, אתה רואה שהיינו פה בעצם שני וקטורים, שהסכום שלהם הוא 1713. למה זה הסכום? כי אנחנו מחשבים לפי כלל המשולש. כן, ברגע שיש לנו וקטורים שהם דו-ממדיים, החיבור ביניהם זה לא סכום. זה לא חיבור פשוט. החיבור ביניהם זה חיבור גיאומטרי. כלומר, אתה מסרטט את שניהם בצורה מדויקת, ואז מודד את האורך של הצלע השלישית, של המשולש שקיבלת. בסדר? עוד שאלות לגבי שאלה 2? מצוין. אז אני ממשיך לשאלה 3. שאלה 3, אומרים לנו ששוב, יש לנו מהירות מים של 2 מטר לשנייה, ומהירות סירה של 3 מטר לשנייה, ושואלים אותנו האם ייתכן שנראה את המהירויות הבאות. זאת אומרת, יש לנו בעצם 4 מהירויות, ואנחנו צריכים לבוא ולחשוב האם אנחנו יכולים איכשהו, בעזרת חיבור וקטורים, להגיע לתשובות האלה. אוקיי? אז שוב, בואו מישהו שרוצה לענות. אפשר, אמרתי, לשלוח לי גם את התשובות בינתיים בצ'אט, אבל תשלחו אותם רק בהודעות פרטיות, ואנחנו תכף נסתכל על זה ביחד. אוקיי. טוב, אז מישהו אולי עם מיקרופון רוצה להסביר? טוב, אז בואו נעבור על הפתרון ונראה באמת שיש פה שתי מהירויות אפשריות ושתי מהירויות שהן לא אפשריות. בפועל, אם אנחנו ניקח את שני המהירויות בכיוון מסוים, באותו כיוון, אז המהירות הכללית תהיה החיבור, כלומר 5. אז ב-5 באמת היא מהירות אפשרית. זה גם המהירות הכי גבוהה שנקבל. כלומר, אנחנו לא יכולים להגיע ל-6. אם אנחנו נשים אותם מהירויות נגדיות, אז אנחנו נעשה חיסור, ולכן אנחנו נקבל מהירות של 1 מטר לשנייה. אז אנחנו לא יכולים לקבל מהירות שהיא חצי מטר לשנייה. זה קטן מדי. אז 5 זה אפשרי. מצד שני, גם ג' 4 מטר לשנייה זה אפשרי. כי בפועל, אם אנחנו מסתכלים על זה, המהירות המקסימלית היא 5, והמהירות המינימלית היא 1, אז בעזרת זוויות, ואני לא צריך להוכיח את זה, אבל בעזרת זוויות שונות, אפשר להגיע לכל מספר בין 1 ל-5. אז 4, אם הוא בטווח ההגיוני, זה אומר שהוא גם מבחינתנו יכול להיות תשובה שהיא תשובה אפשרית. אוקיי? אז ברור למה התשובה אפשרית, התשובות אפשריות הן גם ב' וגם ג'? שאלות לגבי שאלה 3? שאלה. כן. למה זה גם יכול להיות 4? אמרתי, המהירות המקסימלית היא 5 והמהירות המינימלית היא 1. זה אומר שבפועל אתה יכול לקבל את כל טווח המספרים בין 1 ל-5. אוקיי, סבבה. אוקיי? שוב, אמרתי, זה צריך למצוא את הזוויות עצמם, אבל עקרונית אפשר לסרטט משולש שבו יש לך צלע 2, צלע 3 וצלע 4. זה משולש אפשרי. מבחינה גיאומטרית, המשומש של זה הוא הגיוני. אוקיי? כן. טוב. אז בואו נמשיך. יש לנו עכשיו את השאלה עם הסירה. אומרים לנו שיש לנו פה
שנייה. שוב, למה ד' לא אפשרי? אמרתי, המהירות הכי נמוכה שיכולה לקבל, זה המהירות של 1. כלומר, אם הסירה היא עכשיו נוסעת נגד כיוון המים, אז המהירות של הסירה היא 3, והמים הם נגדה, אז זה 2. אז המהירות היחסית היא תהיה 1. זה המקרה שבו המהירות של הסירה תהיה הכי קטנה. 1 זה הכי קטן. אז אם 1 זה הכי קטן, אז לא יכול להיות שהמהירות תהיה חצי, כי חצי זה קטן מ-1. בסדר, עמית? עמית, הבנת את ההסבר שלי? אם אין לך מיקרופון, אוקיי, רק לרשום בצ'אט, מצוין. טוב, אז יש לנו פה עכשיו תנועה על סיפון של נושאת מטוסים. אז מספרים לנו שיש עגלה שהיא נגררת על הסיפון של נושאת מטוסים בכיוון ימינה, במהירות של 4 קמ"ש. ועכשיו הנושאת היא גם, נושאת המטוסים גם זזה קדימה, במהירות של 10 קילומטר בשעה. אז יש לנו פשוט שתי תנועות, תנועה אחת ימינה, תנועה אחת למעלה, ועכשיו יש לנו מסוק שמרחף מעל, והוא בעצם כאילו צופה מבחוץ, אז הוא רואה את שתי הכיוונים האלה. אז שוב שואלים אותנו מה יהיה גודל המהירות ומה הכיוון שלה, ואנחנו צריכים לעשות את זה בעזרת סרטוט וקטורים מדויק. אוקיי? אז בואו תנסו ושוב, תרשמו את התשובות שלכם בצ'אט, אבל באופן פרטי. כדי שלא כולם יראו מה האורך שקיבלתם ומה הכיוון שקיבלתם. אתם סרטטתם מדויק. שימו לב, חבר'ה, אתם צריכים לרשום גם אורך וגם כיוון. כיוון מדויק, כיוון בזווית. אוקיי, אני מתחיל לראות תשובות. שר, יש לך קצת, ליו, משהו רקע זה להשתיק. תודה. אוקיי. אז אם אני עכשיו באמת רוצה לראות את הפתרון של שאלה, אז שוב יש לנו פה שני וקטורים. V1 זה יהיה התנועה של העגלה, V2 יהיה התנועה של הספינה. אם אני מחבר ביניהם, שוב, הסדר בחירה לא משנה, אני אקבל וקטור שהגודל שלו הוא 10.8 קמ"ש, טעות שלי זה אמור להיות קמ"ש, לא מטר בשנייה, והזווית צריכה להיות זווית של 68. אז שוב, כל מי שנתן לי תשובה שהיא בין 10 ל-11, זו תשובה שהיא מקובלת. כל מי שנתן לי הזווית בין 65 ל-75, זו תשובה שהיא תשובה מקובלת. עכשיו שימו לב שבדרך כלל אנחנו נעדיף שהזוויות שלנו יהיו או צפון ממזרח או צפון ממערב, זה פשוט דרך יותר נוחה. וגם שיהיו קטנות מ-90 מעלות. כלומר, אפשר לבוא ולהגיד שלצורך העניין, אני מסתכל על זה צפון ממערב, אז זה יוצא לי משהו כמו 140 או 130 מעלות, אני דווקא מעדיף למדוד את הזווית הקטנה. כלומר, 68 מעלות, וזה ככה פשוט מספרים יותר קטנים, זה יותר נוח לעבוד. שאלות לגבי השאלה הזאת, מישהו שרוצה לשאול שהוא לא הבין או משהו כזה? אוקיי, אין שאלות, אז אני ממשיך. טוב, אז יש לנו עכשיו חיבור וחיסור וקטורים, אז נותנים לנו עכשיו שני וקטורים, וקטור A, וקטור בגודל 5 לכיוון ימין, ווקטור B. אוקיי, הכל בסדר שם עם הרעש? ווקטור B בכיוון צפון-מערב, בזווית של 45 מעלות, והגודל שלו הוא 6.
אז קודם כל מבקשים איתנו לסרטט את הוקטורים, ואחר כך למצוא את הוקטור AB, את הגודל שלו ואת הסכום שלו. אז אני ישר רוצה לקפוץ לסעיף ג', שוב, תרשמו לי את הוקטור AB שקיבלתם, מה הגודל שלו ומה הכיוון שלו. שוב, הודעות פרטיות, שלא כל אחד יראה את התשובה של האחרים. עומר, אתה יכול רק להשתיק את המיקרופון בזמן שאתה לא מדבר? יש לך רעשי רקע. אוקיי, קודם כל, אני רק עשיתי פה בדיקה קצרה של נוכחות, אני רואה שכולם פה חוץ מרפאל. נכון, רפאל לא מופיע לי פה. אוקיי, אז קודם כל, אם אנחנו מסרטטים את הוקטורים A ו-B, אז ככה הם נראים. אני תכף אעבור על הפתרונות גם של ג' וגם של ד' ונראה מה אנחנו עושים שם. אז אם אני מחבר ביניהם, אז מה שאני אקבל, כן, A פלוס B, אז את B אני שם אחרי A, ואז A פלוס B אני מקבל וקטור של 4.31, והזווית שלו היא 79.9. שוב, לא הכי, אתם לא יכולים להיות הכי מדויק שבעולם, אבל אם קיבלתם כל מספר שהוא בין 4.2 ל-4.4, אז אתם בכיוון הנכון, ומבחינת הזוויות, אז שוב, זווית של בין 75 ל-85, זאת אומרת שהסרטוט שלכם מספיק מדויק. עכשיו, בדלת בעצם תלמידה טוענת כי הסכום AB זהה לסכום B פלוס A. עכשיו, מה זה אומר בעצם? מה ההבדל בין A פלוס B לבין B פלוס A? זה לכאורה נראה לנו מאוד מאוד מוזר, אבל מה בכל זאת ההבדל מבחינת הדרך עבודה שלנו? אם אני רוצה לעשות A פלוס B, לעומת מה שאני עושה עם B פלוס A. מה יהיה שונה ביניהם? בסדר, נכון מאוד. בעצם, אם אני רוצה לעשות B פלוס A, אז ככה זה ייראה. כלומר, אני מסרטט קודם כל את הוקטור B, בהמשך שלו את A, ואז אני מקבל A פלוס B. עכשיו, אנחנו כבר ראינו את זה, ושוב אנחנו חוזרים על זה, שבחיבור וקטורים הסדר לא משנה. ולכן אנחנו אמורים לקבל את אותו וקטור, אבל חשוב שתבינו מה ההבדל ברמה הטכנית. כלומר, אם אני אומר A פלוס B, זה אומר ש-A ראשון, B שני. אם אני אומר לכם B פלוס A, זה אומר ש-B ראשון, A שני, אבל כמו שראינו ואנחנו כבר יודעים, בחיבור אין הבדל. שאלות לגבי סעיף ד'? אוקיי. אז בואו נמשיך עכשיו לשלב הבא, שזה חיסור וקטורים. כלומר, שוב, יש לנו בעצם, מבקשים איתנו את הפרש הוקטורים A מינוס B, ואנחנו אמרנו שהרבה יותר קל לנו, במקום לעשות A מינוס B, לעשות חיבור של הוקטור הנגדי. אז שוב, בואו תרשמו לי עכשיו את הוקטור שקיבלתם של A מינוס B, גודל כיוון, וכנ"ל גם את הוקטור B פלוס A, גודל כיוון, והאם בסופו של דבר קיבלתם תשובות שהן תשובות זהות. אז בואו תרשמו לי את זה עכשיו בצ'אט, בהודעות פרטיות, ואנחנו עוד רגע נעבור על זה.
אז בואו נפתח את התשובות. אז קודם כל, אם אנחנו עושים A מינוס B, אז אנחנו בעצם לוקחים את A ועוד מינוס B. אז אנחנו לוקחים את הוקטור ההופכי של B, מסרטטים אותו, שזה רק להפוך את הכיוון, ואז אנחנו מקבלים שהאורך יהיה בסביבות ה-10, והזווית, שוב, השלוי מהכיוון יהיה, אבל באזור ה-24 מעלות דרום ממזרח. אז זה מהבחינה הזאת. ואם אנחנו עכשיו רוצים לעשות את B מינוס A, אז אנחנו עושים עכשיו את B, ומחברים אליו את הוקטור הנגדי של A, כלומר את מינוס A, וזה בעצם הוקטור B מינוס A. בפועל קיבלנו וקטורים, הם אמורים להיות באותו אורך, אבל הכיוונים שלהם הם כיוונים מנוגדים. אתם רואים ש-A מינוס B הולך לכיוון ימינה מטה, והוקטור B מינוס A הולך לכיוון שמאלה מעלה. אז בחיסור וקטורים בהחלט יש חשיבות לסדר, ולכן חשוב מאוד להקפיד. מצד שני, אנחנו כן רואים שיש קשר בין שני הוקטורים האלה, שבאמת הם וקטורים נגדיים. לכן מאוד מאוד חשוב, בעיקר בחיסור וקטורים, לעבוד עם החיצים בכיוונים המדויקים, כדי שלא יהיה לנו כל מיני שגיאות כאלו ואחרות. אוקיי, שאלות לגבי השאלה של חיבור וחיסור וקטורים? אין, אז אני ממשיך. אוקיי. אז עכשיו יש לנו פה שאלה, שהיא שאלה קצת מוזרה, אבל עדיין היה צריך לדעת להתמודד איתה לאט לאט. אז יש לנו פה את גבי, שהוא מסרטט חץ, והוא מסרטט חץ שמשלים את הסרטוט של הקו במשך 3 שניות, והוא עושה את זה בצורה מאוד מדויקת, עובר מרחק של 30 סנטימטר בכל אחד מהממדים. ומה שאומרים לנו שאסתי מתחילה למשוך את הגיליון שמאלה, והיא מושכת אותו במהירות גבוהה של 6 סנטימטר. אז קודם כל, אם אני רוצה לסרטט את הוקטורים עצמם, אז ככה בעצם הוקטור הכחול האלכסוני, זה הוקטור של גבי, שאם אני מסתכל עליו מבחינת הכיוונים שלו, אז גם ב-X, גם בציר X וגם בציר Y, הוא עובר 30 סנטימטר בשלוש שניות, אז המהירות שלו היא מהירות של 10 סנטימטר לשנייה. זה המהירות בציר X וגם בציר Y. ובעצם מה שאסתי מושכת, היא מושכת את הדף שמאלה, אז אני מסרטט וקטור שלה, שהוא וקטור לכיוון שמאל. עכשיו אומרים לנו שבעצם איך ייראה הקו שמתקבל. עכשיו שימו לב שבעצם, זה מה שאולי קצת בלבל חלק מכם בשאלה הזאת, שהנייר נמשך שמאלה. אז אם הנייר נמשך שמאלה, זה אומר שהעיפרון זז ימינה. עכשיו בעצם זה הוקטור של העיפרון, הוא וקטור ימין. ולכן זה הוקטור הנגדי של ST, כלומר הוא באותו גודל אבל הוא בכיוון ימין, ולכן אם אני בעצם עושה שילוב של שני הוקטורים האלה, זה חיסור. כי אני לוקח את הוקטור של גבי, ואני מחבר אותו לוקטור הנגדי של ST. אז אם עכשיו אני מחבר עכשיו את הוקטור הנגדי של ST, אז אתם תראו שככה זה יהיה. זאת אומרת, הקו הכחול הראשון זה הוקטור של גבי, הקו הימני, הקו הכחול לכיוון ימין, זה הוקטור הנגדי לוקטור של ST, ואז אם אני עושה את החיבור שלהם, אז אני מקבל את הוקטור הזה, והכיוון שלו אמור להיות, אם אני עושה בסרטוט מספיק מדויק, כיוון של 32 סנטימטר. אז זה לגבי השאלה הזאת. שאלו אותי לגבי המהירות של גבי. אז שימו לב, האורך של הוקטור עצמו, אמרתי, אני לא יודע אותו. אוקיי? אני יכול לחשב אותו, ואנחנו עוד רגע נחשב אותו, אבל מה שאני יודע, אם אני עכשיו מסתכל על נקודת התחלה ונקודת סוף שלו בציר X, ציר X הוא עבר 30 סנטימטר ימינה. כלומר, המהירות שלו במישור X היא 30 סנטימטר בשלוש שניות, שזה 10 סנטימטר בשנייה. וגם בציר Y הוא עובר 10 סנטימטר וכל שנייה לכיוון צפון. אז בסופו של דבר, אפשר היה לבוא ולחשב את זה, אבל אם רוצים לעשות פה לפי פיתגורס, אז זה לא, האורך של הוקטור עצמו הוא לא 30. או לפחות לא, אם אתם עושים 30 לכל אחד מהצירים, ואתם עושים איזה משפט פיתגורס, אתם אומרים לקבל תוצאה שהיא אחרת. כן, כמה זה אמור לצאת? אם אני עושה 30 בריבוע
ועוד 30 בריבוע, ואני עושה לתוצאה הזאת שורש. איפה השורש שלי? כן. אז בעצם אני אמור לקבל 42.47, שזה המרחק הכולל. אם זה המרחק הכולל, אז בשלוש שניות, זה אומר שהמהירות היא באמת, אם אני סומך על החישובים שלכם, זה 10.88, זה החישוב שלך, עמית. לא. כן, זה 14.16, אם אני עושה את זה מחלק לשלוש. אז זה בעצם האורך של הוקטור עצמו, אם אני רוצה לסרטט אותו באמת בכיוון המתאים. אז היה אפשר לעשות זה גם בכיוון של הפיתגורס, והיה אפשר גם את ה... פשוט לפרק את זה לשני הוקטורים. עכשיו, שואלים למה צריך את הוקטור הנגדי? כי שוב, אם אסתי מזיזה את הדף שמאלה, זה אומר שהעיפרון בעצם זז ימינה. שוב, זה נורא נורא קשה לי להסביר את זה, כי זה בדיוק מסוג השאלות שאני צריך להראות לכם אותם, פשוט לעשות את זה. אבל אם אתם תסתכלו על הדוגמה, אז פשוט קחו דף, תסרטטו את הקו של גבי, ותוך כדי תמשכו את הקו שמאלה, את הדף שמאלה. אם אתם תמשכו את הדף שמאלה, אתם תראו שהחץ שאתם מקבלים זה חץ לכיוון ימין. כלומר, זה חץ אדום. ולכן מזה אני מסיק שהכיוון הוא הכיוון הנגדי. אוקיי, עוד שאלות לגבי התרגיל הזה? אוקיי. אז שוב, חבר'ה, אני מזכיר ומבקש, אני אומר, הזמן שיעור עוד, הוא מסתיים עוד דקה, אז אין לי אפשרות. מי שעדיין רוצה הסברים לגבי שאלות ספציפיות, אז אתם יכולים, אני אהיה עכשיו זמין, אתם יכולים להתקשר אליי לטלפון, ואני אעבור אתכם על השאלות אחת-אחת. מה שאני כן מבקש אבל, מכולם, כבר היום, לכל המאוחר מחר, להיכנס לטופס ששלחתי, להירשם לקורס, ולהתחיל לפחות את המשימה הראשונה של DNA וכרומוזונים לעשות. זו משימה קצרה, לפי דעתי, אתם יכולים משהו כמו חצי שעה, שעה סיימתם את זה, ואמרתי, תרוצו עם זה. מבחינתי אפשר לסיים את הקורס הזה ביומיים, ואז שבוע הבא, אם הכל טוב ויפה, אז לא יהיה לכם בכלל משימות ממני. אז אם יש מישהו שרוצה עוד שאלות לגבי התרגול הזה, או שאלות לגבי הרשמה ולעבודה עם הקורס עצמו, אז אני זמין בוואטסאפ, אני זמין בטלפון, לבינתיים אנחנו סיימנו להיום, שלכם נפלא. באווירה חגיגית זאת, אנחנו נסיים. להתראות.